אתמול בערב שעשיתי חזרה עם אשתי, אז אמרתי, בוקר טוב, קהל נכבד, היא אמרה, זה ישר מראה את הביטחון העצמי המופרז שלך, אז אחר צהריים טובים. רציתי להתחיל מזה שאני חושב שזה זמן נהדר להיות מנהלי מוצר. החברות הכי גדולות בעולם היום, חברות טכנולוגיה, פעם זה חברות משעממות כאלה, חברות נפט, שלוקחות נפט, מוכרות אותו בהרבה כסף. היום אפל, גוגל, פייסבוק, אמזון, יהיו לא החברות הכי גדולות בעולם הטכנולוגיה, אלא בהרבה מובנים החברות הכי גדולות בעולם. ויותר מזה, אנחנו רואים שהרבה מהחברות האלה מובלות על ידי אנשים שהגיעו מרקע של פיתוח או של ניהול מוצר. אז סבבה לנו. אני חושב שיש בזה הרבה משמעות. פעם המנהלים היו מגיעים מתחום השיווק, מתחום המחירות, מתחום התפעול, כי אתה אומר, אוקיי, יש מוצר וזה, בסוף צריך כסף. ובהרבה מובנים אנחנו רואים היום שמי שיש לו מוצר מצוין, מוצר שמתאים ללקוחות, ותהליכים שמלווים אותו, השיווק והמחירות נהיים קצת יותר קלים. אנחנו רואים אפילו בגוגל, סונדר שהוא עכשיו המנכ״ל, היו שבעה אנשים שדיווחו ללארי, שישה מתוכם הגיעו מרקע רק של פיתוח, אחד שהגיע מרקע של ניהול מוצר מהרגע שהוא הצטרף לגוגל ממקינזי. לא שאלו אותי על תהליך הבחירה, אבל באינטואיציה שלי, זה שבחרו את האחד שהיה פרודקט מנג'ר כל הדרך, היה בזה איזושהי אינדיקציה, ולכן בחרתם טוב, כל הכבוד, המשיכו ככה, סיימנו את ההרצאה. אבל מה קשה? יכול להתוודות על כזה כישלון אישי שלי. בשנה האחרונה אני מנסה לגייס מנהלי מוצר או מנהלות מוצר, גם בארצות הברית וגם בישראל, ובסך הכל די קשה. לא כל כך פשוט למצוא מנהלי מוצר או מנהלות מוצר מצוינים. אני חושב שכולנו בכזה תהליך של למידה, ויש לנו קושי די גדול. זאת אומרת, מצד אחד החברות הכי גדולות בעולם והמנכ״לים והכי שווה, אני כמעט לא מלמדים את זה בשום מקום, אין MBA למנהלי מוצר, יש קורסים, יש ספרים, אבל המקצוע לא מוגדר היטב, לא כולם אפילו מסכימים מה זה. וחשבתי לנסות למצוא שני טיפים מטעויות שאני עשיתי בעבר, איך אפשר לנסות להשתפר ואיפה הדיוק הזה, וגם אולי לנסות לחשוב למה זה כל כך קשה. אז יש לנו רק שתי טעויות שאנחנו עושים. אחת זה יותר מדי פרטים, והשנייה זה פחות מדי פרטים. Okay? אנחנו רק צריכים להימנע משתי הטעויות האלה ומצבנו יהיה בסדר גמור. יותר מדי פרטים, פעם כשעוד היו כותבים PRDs, אז היינו כותבים PRD של 28 עמודים עם ספק מאוד מפורט, ואחרי זה אם היינו בגוגל דוקס היינו רואים שאף אחד לא פתח אותו אי פעם. זה היה קצת מתסכל, אבל לפחות כשהיינו באים לפרומושן, היה לנו מסמך יפה עם המון עמודים ו-A, B, C ו... שלוש שנים קדימה, עם התחלה של חזון מסוים. מצד שני, לפעמים אנחנו נותנים פחות מדי פרטים. מפתחים יקרים, שהמוצר יהיה מהיר, שהמוצר יהיה טוב. אז שאומרים, טוב, מה הקשקושים האלה, הביאו לנו עוד איזה MBA graduate, זה לא עוזר לנו בחיים, זה לא עוזר לקבלת החלטות. אני אסתכל על שני סיפורים אמיתיים, שקרו לי, עשיתי בהם גם את הטעויות, ובשאיפה גם אחרי זה... השתפרויות בשביל להדגים מה אנחנו יכולים לעשות בו. אני אקח מוצר VPN, קרה בארץ רחוקה, בשם רמת גן, חברה בשם צ'קפוינט. מוצר מאוד מצליח, VPN למי שלא מכיר, מוצר תקשורת, מאפשר לעובד בקרקס מדרנו, שנמצא בתל אביב, להתחבר ל-exchange server שלו אי שם בוושינגטון DC, או ברומא, אני לא יודע מאיפה קרקס מדרנו באמת מגיע. ולהסתכל על הקבצים שלו בצורה מאובטחת. והמוצר, מוצר כשהיה כבר מוצר מצליח, נמכר במאות אלפי מדינות, אבל המוצר כבר קצת התיישן, קצת התחיל to show it age. אנחנו נסתכל על ארבעה מקרים שונים, ארבעה סוגים של מנהלי מוצר או ארבע התנהגויות של מנהלי מוצר, וננסה לחשוב מה כל אחד היה עושה. אז ה-less than perfect PM, שזה שם יפה להורבל, אבל אמרו לי שלא יפה להגיד הורבל. אז ציטטתי ביטוי שידידיי האמריקאים לימדו אותי, פעם עליתי לשיחת ועידה, הפרודקט, כשעוד הייתי בפיתוח, הפרודקט מנג'ר לא הגיע, אמרתי, מה איתו? אמרו, לא, שכחנו להזמין אותו. למה שכחתם להזמין אותו? הוא הפרודקט מנג'ר שלי, לא יודע איך לדבר עם לקוחות וזה. אמרו, he's less than perfect. אמרתי, אוקיי, בסדר, אני מבין, מעכשיו אני זוכר. ה-less than perfect PM, מה הוא אומר? הוא אומר, הצוות פיתוח, אמרו לי, המוצר גרוע, צריך לכתוב מחדש. אתה אומר לו, בסדר, אבל זה ייקח 10 מפתחים, פחות איזה שנתיים, מה נעשה? הוא אומר,
אמרו, מה אתה רוצה? כאילו, מה אני אגיד להם? נראה לי די ברור מה הבעיה פה. ה-PM הממוצע שלנו, הוא כבר חוקר יותר, הוא שואל, הוא הולך עם המפתחים, אומר, לא, אבל תסבירו לי מה הבעיה. זאת אומרת, תראה, יש פה רשימה כזאת של באגים ארוכה, ויש לנו פה 30 פרדים, ואתה מנסה לגעת במקום אחד, זה מתפוצץ במקום אחר, ואת זה עשה איציק, שהוא המפתח הכי טוב שלנו, זה לא שאם נביא אנשים אחרים יהיה יותר טוב, חייבים לכתוב מחדש. אוקיי, טוב, יש פה כבר איזה ולידציה, אבל אין מחשבה קדימה, אין מחשבה מה עוד אנחנו יכולים לעשות. ה-PM הטוב מתחיל לשאול שאלות לעומק. אומר, אוקיי, אם אנחנו משקיעים כל כך הרבה זמן, האם אנחנו יכולים לעשות משהו תחרותי, משהו מעניין? אז VPN, יש תקינה ויש קריפטוגרפיה, יש הרבה דברים שכולם כבר עושים אותו דבר ואי אפשר לשנות. אומר, אבל בואו נסתכל על ה-user experience. אולי אנחנו יכולים לעשות משהו בנדון. איך אנחנו מגדירים user experience בכלל? זמן ההתחברות זה גורם שמשנה, התנתקויות וכן הלאה. אז יש פה שיפור מסוים, אבל ה-amazing PM שלנו, היא כבר חושבת ברמה רמה נוספת. היא מחברת את הדברים לאסטרטגיה. אומרת, אוקיי, אני היום מתחרה בשוק, או מתחרה בשוק, אני מנצח כי המוצר שלי הוא יחסית אמין, אבל לא תמיד אני מנצח. אני רוצה ליצור גורם שיגרום לזה שאני תמיד אהיה יותר טובה בהרבה מובנים. אוקיי? ואני בוחרת להגיד למפתחים שהגורם הזה הוא יהיה זמן החיבור. ובשביל שיהיה מעניין, שיהיה ויכוח מעניין, ה-PM אומר, 0 שניות. עכשיו, 0 שניות, אתה אומר, אתה יכול לצאת או אידיוט, או גאון, תלוי עם איך אתה עושה את זה. ואם עושים את זה בצורה של דיאלוג טיפשי, אז צועקים עליך בחזרה, אתה לא מבין בפיתוח, ואיך יכול להיות 0 שניות, ויש את מהירות האור, ועיקרון הוודאות של אייזנברג, ויש את הפקטות, ויש את כל מיני דברים כזה, ותלך הביתה ותחזור. ואם אתה עושה את הדיאלוג בצורה אינטליגנטית, שאתה מסביר שזה המונשט שלך, זה השאיפה, אוקיי? ואתה מוכן לוותר על דברים, אז אפשר להגיע לפתרונות מעניינים בהשקעה לא כזאת גדולה. נגיד במקרה הזה, היה דיאלוג מעניין ביני ובין אבי ובין איתי, שהיו פתוחים לדיאלוג והיו מצוות פיתוח, וגילינו דברים מפתיעים. גילינו אחד, אנחנו לא יודעים באמת כמה זמן לוקח להתחבר ב-VPN. יש 200,000 לקוחות, לנו מהבית בישראל לוקח ככה, האם לוקח להם אחרת, אז התחלנו למדוד. התחלנו למדוד, ראינו בהרבה מקומות, זה לוקח 30 שניות. היינו די בשוק, זה נשמע המון המון זמן. חפרנו עוד קצת וגילינו ש-30 שניות הם בגלל תמיכה במערכת הפעלה עתיקה מלפני 8 שנים, שמישהו כתב שם בקוד, ואנחנו עדיין תומכים בה. ובעצם, אחרי המחשבה הזאת, אמרנו, רגע, אפשר להעיף את התמיכה במערכת הפעלה הזאת? כן, בטח, עד שנגמור, יהיה עוד 2 שנים, כבר אף אחד לא ישתמש בזה. זה Windows 9, משהו, זה סתם, אף אחד לא זכר בכלל שעשינו את זה. וגילינו עוד דבר. גילינו שאת ההתחברות הראשונית מכל מיני סיבות, היא תמיד חייבת לקחת 3 שניות. Okay? אבל אם נעשה כל מיני טריקים לא מעניינים כל כך, בקרנל, בזה, בזה, ההתחברות השנייה, השלישית, הרביעית, החמישית, השישית, במהלך 10 ימים שהיוזר לא צריך להכניס את הסיסמה מחדש, אפשר לעשות בכמעט 0 שניות. אוקיי? אז עם דיאלוג כזה שהוא יורד לפרטים והוא יורד למספרים, אבל הוא מתחיל מהגדרת הדרישות ומהאסטרטגיה, הגענו למשהו שהוא כמעט 0 שניות, וגם הופך את החיים של המפתחים ליותר טוב, כי זרקנו להם כל מיני דברים שכבר הטרידו גם אותם. מעבר לזה, בעצם היה לנו פה ניצחון גדול עם המרקטינג. עכשיו, המרקטינג נהיה מאוד קל, ה-value proposition גם ברור, וגם קל מאוד להוכיח אותו. בא איש המכירות, אומר, בואו תנסו, ה-user experience שלנו הכי טוב. איך אתה יודע? אצלנו 2 שניות, אצלכם 30. עכשיו, יכול להיות שטעינו, ה-user experience הוא לא מדד חשוב, יכול להיות שאנשים אף פעם לא התעצבנו על 30 שניות, פה יש גם את החלק שאנחנו מאמינים בו. בגוגל, לדוגמה, יש 10 things that we know to be true, ואחד מהם, faster is always better. מה ההוכחה לזה? זה לא בדיוק הוכחה, זה עבד די טוב לגוגל, אבל זה סוג של אמונה שאתה מתבסס עליה כשאתה מתחיל את כל התהליך, ואחרי זה אתה מעביר אותו למספרים. אז למה זה כל כך קשה?
לכאורה, תהליך פשוט, דיאלוג, הוגן, בדיקה על עובדות, הכל מאוד רציונלי. הרבה פעמים האסטרטגיה היא בכלל לא מוגדרת בארגון. אנחנו מגלים שבתור PMים, אנחנו צריכים ללכת לפי האסטרטגיה, ואין אסטרטגיה. או שיש אסטרטגיה, אבל אף אחד לא כתב אותה. ואם מישהו כתב אותה, הוא לא עשה את החלק של מה זה אומר ביומיום. בעיה שנייה היא שהשפות הן לא תמיד משותפות. אנחנו מדברים על מהירות או חוויית משתמש, והלקוח, המפתח וה-PM, כל אחד מדבר בשפה שונה, אלא אם כן אנחנו מגדירים את הדברים בצורה יותר קונקרטית. זמן החיבור כולל את הזמן של הקלדת הסיסמה או לא? הוא לוקח את הזמן מבחינת המשתמש עד שהוא מתחיל לראות אימיילים זורמים, או רק עד שאנחנו עשינו את החלק שלנו? ברור שכל הגדרה שונה תביא לתוצאות שונות. וכמו שאמרנו, הרבה פעמים, גם בחברות מכובדות וגדולות, יש דאטה שחסר, דאטה מאוד בסיסי שצריך לאסוף אותו, יש מחיר גבוה בשביל לאסוף אותו. מה שאנחנו בתור PMים יכולים לעשות, אחד, זה לייצר, לבקש את האסטרטגיה אם היא לא ברורה. אם אנחנו יותר נועזים, אם אין אסטרטגיה, אפשר גם להציע אסטרטגיה, אוקיי? אחד הכלים שיש בגוגל נקרא OKRs, Objectives Key Result. אתה מתחיל עם אובג'קטיב, לקוחות יותר שמחים, ניצחון בשוק, אבל נותן לו key results, שהם מדידים ברמה של זמן, כמו 40% מהלקוחות שמחים, או 50% מהלקוחות מצליחים להתחבר תוך פחות מחמש שניות לככה ולככה. והדברים האלה נותנים לנו, משמשים לנו כמטריקות, שאנחנו צריכים לשלם את המחיר של המדידה שלהם ואת ההגדרה שלהם, שהוא לא תמיד קל. ובנוסף, לקחת את ההנחות הסמויות שלנו, אוקיי? ולהפוך אותן לאקספליסיט. כי ברגע שאתה אומר, ברגע שאתם אומרים, אפילו ברמה האישית, אני חושב ש, או אני יודע ש, או אני דיברתי עם 70 לקוחות, אנשים יכולים לנהל על זה דיון אינטליגנטי. האם זה תוצאה של עובדה או מחשבה? למה קיבלת את ההחלטה? וכל הדיון נהיה הרבה יותר רציונלי ופחות טעון, לפחות ככה מהניסיון שלי. סיפור נוסף, בכיוון ההפוך, של יותר מדי פרטים. לפני כמה שנים קיבלתי אחריות על אחד מהמוצרים בקלאוד של גוגל, מוצר B2B, סוג של דאטאבייס מאוד מוצלח, שהוא מאוד סקיילבל ומאוד, אמור להיות מאוד פשוט לשימוש, אתה כותב לקלאוד ודואגים להכל בשבילך. אני בא להסתכל על התיעוד של המוצר, דרך אגב, אני מקווה שכולם פה משתמשים במוצרים שלהם, וקוראים את התיעוד של המוצרים שלהם, והמצטיינים קוראים את ה-Terms of Service של המוצר שלהם, שזו חוויה מאוד מאוד מדכאת, אבל לפעמים כדאי לעשות את זה, מגלים שם דברים מופלאים. קראתי את התיעוד, וזה משהו כזה די מפחיד בינינו. אם תעשה 1,000 רייטים, יעלה לך 0.0041 סנט, אלא אם כן אתה משתמש בקשינג, ואז יעלה לך 0.003 סנט, לשעה, אלא אם כן אתה צריך 1,000 סטנזה, ואמרתי סטנזה, ישר חשבתי על ג'ורג' קוסטנזה מסיינפלד, זה בערך, אז זה, אוקיי, וזה הכל עם פקסוס אלגוריתם. יש לי תואר ראשון במדעי המחשב, ולא שמעתי אף פעם פקסוס, הלכתי וזה, ראיתי, זה באמת מאוד מרשים, כאילו, כל מיני דברים. אוקיי, נדמה לי שה-value proposition שלנו is of use, נכון? אז מה אומר ה-PM? פה כבר הרשיתי לעצמי הורבל, לראות אם אתם עוד עוקבים. אומר, זה בעיה של הטק רייטר, מה אתם רוצים ממני? זה הדוקומנטיישן, לא? שיסדרו את זה. זה בחברה גדולה שיש כבר טק רייטר, אפשר כאילו להציל אחריות, לעשות אימפאורמנט לאנשים אחרים לבעיות. ה-PM הממוצע הוא קצת יותר מגדיל ראש או מגדילת ראש. הוא אומר, כן, יש פה באמת בעיות של קונסיסטנטיות והאליימנט לא כל כך ישר, אני אפתח באגים והטק רייטר תקנו אותם, שזה שיפור. ה-PM הטוב מתחיל לראות שיש פה בעיה קצת יותר מורכבת, ואומר, אוקיי, הפרייסינג שלנו הוא מסובך, הבעיה היא לא התיעוד, התיעוד זה רק הסימפטום. היה לנו פעם, זוכר, בצ'ק פוינט ויכוח גדול, איך נסדר 30 עמודים של release notes לגרסה בצורה יותר יעילה.
כשהמסקנה דרך אגב בסוף הייתה שהגרסה לא מספיק טובה ואנחנו צריכים כאילו לשפר אותה ואת הריליס נוט אי אפשר לשפר. אז ה-PM הטוב אומר, אנחנו חושפים פה מושגים טכניים ללקוחות בפרייסינג שלנו, זה לא טוב, אנחנו עושים דברים מורכבים מדי, אבל ה-PM המצוין, אוקיי, מסתכל על הדאטה. אומר, בעצם יש לנו פה פיצ'רים שאף אחד לא משתמש בהם, שמסבכים את החיים, אוקיי? הפרייסינג שלנו לא משקף את ה-value proposition. מה שהיינו רוצים, אוקיי, לתת 90% מהפיצ'רים בחינם, זה כזה נשמע מאוד מפחיד, אבל זה אלה שנותנים לנו רק 5% מהרבניו. צריך לוודא עם הסיילס והלקוחות שזה הכל בסדר, ואז לחשוף בצורה פשוטה את ה-value proposition. נגיד, מה שנקרא, דוגמת האילוסטרציה הזאת, $3, 1,000 קריאות, $4, 1,000 כתיבות, $5 לחודש, ו-99.99% reliability, כמובן זה כל ה-reliability בעולם, ואז יש לנו כוכבית קטנה, bundled, קיבלת בחינם על חשבוננו, לא אומרים free, כי עורכי דין לא מרשים לכתוב free משום מה, זה גם לא נשמע טוב, אבל bundled, קיבלת שירותים, 1, 2, 3, 4, 5. שהם שירותים מאוד שימושיים לחלק קטן מהלקוחות. למה זה כל כך קשה? אז עשינו פה שינוי וגם קצת שינוי באסטרטגיה. היו קודם אנשים, ועדיין יש אנשים, שעובדים על הפרודקט מנג'מנט והפיתוח של המוצרים האלה. הם מרגישים שהסיכוי שלהם עכשיו לקידום בחברה ירד בצורה משמעותית. אוקיי? זה לא מסר סימפטי במיוחד גם כשהוא מגובה בדאטה. השפות הן שפות שונות, האינג'ינירס מרגישים שעכשיו חלקם הרסנו את המוצר. אמרנו, אף אחד לא ידע שאנחנו הראשונים בעולם שעשו פקסוס אלגוריתם שבחמישה מקומות שונים עם הוויטנס מתאם ומסנכרן את הכל ביחד, ואנחנו סתם אומרים הרבה availability, בלי שום כיסוי, אוקיי? הפתרונות שאנחנו כ-PM יכולים לבוא אליהם, הם דומים, אני חושב. אנחנו פה מנסים לצמצם את הפרטים, אבל להתרכז בפרטים שחשובים ללקוח. זאת אומרת, להגיד, 5 תשיעות availability, זה לא משפט ריק, זה משהו מדיד. במוצר הזה אפילו החזרנו כסף לאנשים, הייתי חותם כל שבוע, הלקוח הזה ביקש כסף בחזרה, אתה מסתכל, טוב, מגיע לו, קח את הכסף בחזרה, זאת אומרת, put your money where your mouth is. אתה כן נתת מספר לערך של הלקוח. הלקוח לא אכפת לו שהיינו באלגוריתם 5 ועברנו לאלגוריתם 7. דרך אגב, לפעמים אכפת לו, כשאתה בא ללקוחות טכניים ואתה מסביר והם רוצים לדעת ולהבין, נכנסים לזה, אבל כנראה לא בעמוד הפרייסינג של המוצר. כתבתי את דיאלוג איזה פלטפורם, ואני חושב הרבה מקודמיי התייחסו לזה, בין אם אתה כותב PRD, בין אם אתה כותב user stories, חייב להיות דיאלוג בין הלקוחות והמפתחים והפרודקט מנג'ר כפסיליטור באמצע, שהוא דיאלוג רציונלי וכנה. זאת אומרת, הייתי רוצה שאני מוכן לוותר על משהו. אני מוכן לוותר, קונה לך הרבה מאוד דברים. בייחוד שאתה אומר ראש, הייתי מוכן לוותר על הרבה אם היית נותן לי את הדבר הזה. במקרה הקודם של ה-VPN זה התמיכה במערכות הפעלה. במקרה הנוכחי אני מוכן לוותר על הרבה פיצ'רים על מנת להשיג simplicity. הבעיה שהרבה פעמים אנחנו לא מקיימים את הדיאלוג הזה מכל מיני סיבות, או שאנחנו מקיימים אותו בשפות שהן לא מתחברות. אוקיי? שאלתי את המפתח, את אבי, אז מה, למה לא אמרת שאנחנו מבזבזים 20 שניות על Windows 95? לא, מה אתה רוצה? זה היה לפני 8 שנים, אני הגעתי לפני 2 שנים, עד שלא שאלת, לא בדקתי. אוקיי? ושאלתו אליי הייתה, למה לא אמרת שאנחנו לא צריכים? מה, אתה לא יודע שאנחנו עושים? אני אמרתי לו, אם הייתי יודע שזה עולה לי כל כך הרבה, אז מזמן היינו מסדרים את זה, נכון? הדיאלוג הזה מאוד מאוד עוזר, אני חושב, למוצר, ודיאלוג פתוח, שבו אנחנו משתמשים במספרים, מחברים את זה לאינטואיציה ומתבססים בסך הכל על האסטרטגיה שבשאיפה קיימת בחברה, ואם היא לא קיימת, הזדמנות מצוינת בשבילנו כ-PMים להתקדם לקראת התפקיד CEO הזה, אם אנחנו רוצים בו, יש הטוענים שלא חייבים,
וגם לייצר אווירה הרבה יותר טובה, שכולם מיושרים, כולם מבינים מה אנחנו עושים, ומבינים את התפקיד של מנהל מוצר. תודה רבה.